יש בתורה שלנו אחד המצוות הגדולות והחשובות ששקולה ככל המצוות כולם, סוף פרשה קודמת, קוראים את זה בקריאת שמע, אחד משלושת הפרשיות, יש לנו פרשת ציצית. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. כנפי בגדי נדרותם והיה לכם ציצית, כנפי בגדי נדרותם והיה לכם ציצית, ראיתם אותו ושתרתם וכו'. מה כתוב שמה? כתוב שמה שמצוות ציצית שקולה ככל המצוות כולם שלהם. מה? ראיתם אותו ושכחתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. זאת אומרת שמצוות ציצית, רבותיי, יש לה כוח גדול. מעלתה גדולה. כשאדם הולך בטלית מצויצת, שיש לה בארבע כנפות שלה, את הפתילים, בפרט בזמנם שהיה להם גם תכלת ולבן, היום בצערנו לא זכינו לתכלת. אבל למדנו במשנה מסכת מנחות שהתכלת לא מעכבת את הלבן, והלבן לא מעכב את התכלת. מה זה אומר לא מעכב? יש מצוות מעכבות זו את זו, למשל לולב. אם אדם יש לו ארבע מינים שבלולב, הדס, אתרוג, לולב וערבה, חזק וברוך, תברך. חסר לו מין אחד בלולב, חסר לולב, חסר הדס, חסר אתרוג, חסר ערבה, אי אפשר לברך, זה ברכה לבטנה. למה? זה שלוש ארבע מצוות, זה ארבע דברים שמעכבים אחד את השני. ארבע מינים שבלולב מעכבים זה את זה. תפילין של יד, תפילין של ראש, אין מעכבים זה את זה. אדם שיש לו רק תפילין של יד, יניח רק יד. יש לו רק ראש, יניח על ראש. יברך עליו בפני עצמו, אין מה לעשות. אחר כך ישיג שיד, יניח, ישיג, לא ישיג, לא ישיג, אבל הוא עשה את המצווה. אז יש מצוות המעכבות, יש מצוות שלא מעכבות. תכלת לא מעכב את הלבן, הלבן לא מעכב את התכלת, ולכן היום בימינו לנו תכלת, לכן אנחנו שמים לבן, ואנחנו יוצאים בדרך חובת מצוות ציצית. הציצית, רבותיי, אומרת לנו התורה, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. מה זה וראיתם אותו? מה זה וראיתם אותו? היה צריך להיות כתוב וראיתם אותם. ציצית, לא אחת. ארבעה ציציות, בארבע כנפות. אז מה זה וראיתם אותו? אלא וראיתם אותו, רבותיי, יסוד הוא שדרך הציצית וראיתם אותו. רואים את הבורא דברה, כמו שהגמרא אומרת, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד. דרך הציצית האדם מגיע עד לבורא יתברך.